מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שעם בתודה. חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואיך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייך. עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל על עילותיו. רחום וחנון אדוני, ערך הבית ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו. לא חחתנו עשה לנו ולא חבונותינו גמל עלינו, כי חיכבו השמיים על הארץ, גבר חסדו על יריו, ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו, כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יריו,
כי הוא ידע יצרנו, זכור כי עבר אנחנו, אנוש כחצי ימם, כציץ השדה כן יציץ, כי רוח עברה בור בינינו, ולא יכירנו עוד מקומו, וחסד אדוני מעולם ועד עולם, על ירעיו וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו, ומלכותו בכל משל. ברכו אדוני מלאכיו, יבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבב, משרתיו עושה רצונו. ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומת ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני.